אין בעיה. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו כאן, מנצחים ביחד בערוץ 20, ערב חג הפסח, חג היסטורי, ליל הסדר הראשון שכנראה נחגוג כמו ליל הסדר המקורי במצרים, כאשר כל משפחה ספונה בביתה, אסור לה לצאת עד למחרת. אנחנו לא נסמן את הפתחים שלנו בדם מפני מלאך השם, אבל מגפה משתוללת בחוץ ואנחנו צריכים להיות בפנים וצריכים לגלות סבלנות. אני מודה שאני לא כל כך את הסבלנות, הייתי עכשיו תקוע בפקקים. מה זה, זה, לא היה לך בכלל סבלנות היום. ישר, תגיד לי, אתה איתי, מה הולך פה? לא, אבל אני רוצה להגיד... דודו וולצמן, ערב טוב. כן, טוב. אני רוצה רק לשאול אותך שאלה. בבקשה. זה יכול להיות שבאמת אתה מצייץ ותוך 5 דקות פותחים לך את הכביש? האמת היה קטע גדול, אני באמת התעצבנתי, כי חשבתי שצריך לסגור את הכביש ולשחרר את התנועה, וצייצתי כמה ציוצים, ואיכשהו כמתי קסם בנס גלוי, במקום שהייתי, פתאום העסק השתחרר. או יד אלוהים. יד אלוהים, או יד אלוהים, או יד. הבן אדם מפוצץ ממשלה, איך אתה לא רוצה שהוא יהיה עצבני ביום? מפוצץ ממשלה, בואו חברים. או לא, אבל עוד אין ממשלה. אין ממשלה, כל הזמן אתם אומרים, כותבים לי בטוויטר וכל מיני מקומות, ריקלין אכתה לו עצבני על המשפטים ועל מה שעושים, ואני כל הזמן אומר לכם, סבלנות, בדיוק. סבלנות, בואו נראה מה קורה. לנג סבלנות. נראה, בדיוק. לא, אז הם בצדק, מה הם אומרים לך? הרי אני סובל מאותו... נועם פתחי, ערב טוב עליו. ערב טוב, מה העניינים דודו? דבר, כן. אני השותף שלי, זה יותם זימרי. מר זימרי, כן. יש לנו תוכנית רדיו ביחד. בהחלט, תוכנית מצוינת. תודה. יש לכם גם פינה מעולה שם, פינת קפה. אני לא זוכר עם מי. זימרי... בחור חמוד. זימרי וחבורתו, הם, אתה יודע, הם קוראים לי הביביסט, והם כאילו הימנים, הם יותר ימין. כן, כן. אז הם יגידו לך, אתה תגיד חכו, חכו, אנחנו נקבל כזאת ממשלה. הם אומרים, אנחנו יצרנו את הזעקה, ובזכותנו פוצץ כל המסע. לא, לא, אני יכול להגיד לך. אל תגיד לא, יש להם הרבה כוח. אני יכול להגיד לך דבר אחד. בתוך הליכוד יש להם תסיסה גדולה מאוד, ולכן העסק הזה תקוע. המאבק על מערכת המשפט, האנשים שיצאו להפגנות, שעמדו על הבמות, צעקו, אני מכיר חלק מהם, צעקו ערב טוב סיציליה וכאלה אמירות, זה לא מגיע מאנשי... פתחי, אפשר לתת לך טיפ? תקשיב, אני מסכים שלחץ ציבורי עוזר ולשכת ראש הממשלה מודעת. אני אומר לך מהיכרות שלי עם ראש הממשלה, מספר שנים, וקרו מקרים שאמרתי דעתי בכל מיני נושאים, אני אומר לך, לא לוקח קרדיט אף פעם, אתה יודע למה? למה? אני חושב שראש הממשלה שלנו הוא כל כך מתוחכם, והוא שחקן שחמט שרואה כל כך הרבה פעמים צעדים קדימה. אתה אומר שזה פיצוץ מבוקר? אני לא אומר את זה כמעריץ ושוטה, אני אומר לכם דברים שראיתי. ולכן אני אומר, עם כל הכבוד לכולנו, אני לא ברור לי מה הוא רוצה פה. אתה מבין מה שאני אומר לך? אני מבין. לא ברור לי מה הוא רוצה. אתה אומר, אולי זה פיצוץ מבוקר, אני יותר קרוב... יכול להיות שבאמת אנחנו חותמים. אני יותר קרוב לדעותיך, ואתה יודע את זה, ואני גם מגיע מהערכה מאוד גבוהה לראש הממשלה, אני אגיד לך דבר אחר. הם אומרים, ובצדק, יותר מ-10 שנים הוא לא טיפל במערכת הזאת. למה שנאמין עכשיו שזו באמת הסיבה לפיצוץ? אתה רואה איך יודעים שלנו ביביסטים? אתה רואה איך יודעים שלנו ביביסטים? אבל הם צודקים, אבל בקטע הזה... תהי לי שאול אותך שאלה? איך יודעים? שנייה. הם אומרים כל הזמן שלנתניהו לא אכפת מההתיישבות. ולא אכפת מההתנחלויות. זה חלק מהטיעון המרכזי. הם לא מאמינים, אגב, שתהיה ריבונות. רגע, זה הנקודה. עכשיו, לשיטתם. אבל תחשוב טוב מה שאני אומר לך. הם אומרים תמיד נתניהו לא יבנה. לא מעניין אותו התנחלויות, ואגב, יכול להיות שהם צודקים מבחינה מסוימת, למרות שהוא כן בנה וכן הגענו. זה גם תלוי סיטואציה ונשיא. נכון, נכון, וכן היה אובמה וכולם. אבל לשיטתם שלא אכפת לנו יהודה ושומרון, תסביר לי איך הוא שם את התנאי של ריבונות כתנאי שעליו מתפוצצת ממשלת האחדות. למה זה? אז אני אומר לך, קודם כל... כדאי לך לחשוב. קודם כל... אתה לא חושב. קודם כל, אני לא מהאנשים החושבים. עליתי לירושלים, זה לא פשוט ביום כזה. אני יכול להבין אותך. אבל יש לך אוויר דליל פה. לא, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. קודם כל, אם האנשים האלה אומרים, אנחנו לא... זאת האנשים, תסביר לי. אנחנו לא נוכל להכיל ריבונות עם כזה בגץ. אתה לא עונה, אתה לא עונה. אז תסביר את זה. למה נתניהו מתנה את ריבונות... כדי לפוצץ. בשעה שהוא אומר, שתמיד אומרים עליו, שלא אכפת לו מדבר שומרון. כדי לפוצץ, אתה אומר, כדי שלא תהיה ממשלה. אני לא יודע, אני... מה זה חידון? אני לא מצליח לדבר איתי. לא, מה שהוא בא להגיד לך, שאולי הוא מסית, מסית את האש, שנייה אחת. כדי לבזבז זמן, את המנדט של רנץ. לא, מנקודות אחרות, והולך על הנקודה הזאת עם איזה זרקור מסוים, כאשר הזרקור לא נמצא בנקודות אחרות. עכשיו אנחנו לא בהכרח... אמת או לא? כי ממה נפשך? חשבתי זה חידה הרבה יותר גדולה, זה אני יודע. זה חידה ממה נפשך, כי אם אומרים עליו שלא אכפת לו מריבונות, אז הוא לא מתנה את זה ולא אכפת לו מיהודה ושומרון. הוא פתאום מתנה את זה, על זה, זה אחד משתי הסיבות שהממשלה בינתיים לא קמה. אני שואל את עצמי, מה קורה פה? האם ראש הממשלה
זה יפה. מה שהם אומרים, אבל ואולי בצדק, רק שנייה, כולה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה נעשה בחדר. אני לא יודע. מה שהם אומרים, אבל ואולי בצדק, אתה יודע, גם אתם ניהלתם הרבה יותר מסעים ומתנים ממני, אבל אני אומר, אם אתה כזה חזק במסע ומתן, עם בני גנץ וכחול לבן וכל החיבור הזה, זה כבר גמור. אתה יכול ללחוץ אותו על הקיר. איך את הדבר ה... זה לא יכול להיות שעל זה תקום וטיפול ממשלה. את העניין הזה של הוועדה למינוי שופטים, הווטו בוועדה למינוי שופטים, איך זה הפך להיות כלי בידיו של השמאל? ומי ארגן את כל התנגדות לוועדה למינוי שופטים מבחינה פוליטית? מי עמד מאחורי זמרי ורועי עידן וכל החבורה? מי מפעיל את כולם? מי אתה חושב? לא יודע. מה, זה לא הליכוד. ברור שלא. נו, מה, ימינה? מה? או. נו, אז מה? או, נו. או. הכל פוליטיקה, זה בסדר. אני חושב שבנט הוא שר ביטחון מצוין. הוא צריך להיות שרה, אני חושב שגם הילד שקד היא שרה מצוינת, והיא צריכה להיות שרה. אבל תקשיב, פתחי, יש פה מסע ומתן פוליטי, ואני מסתכל על נתניהו... תמונה גדולה מדי. אני חושב שיש תמונה... אני חושב, שמע, אני מסתכל על נתניהו, ואני שם לב שיש פה זה מהלך, ואני למדתי אצל נתניהו, גם כשיצא לי לדבר איתו כמה פעמים, יצא לי כמה פעמים, אני אחרי זה הייתי מנסה לנתח מה הוא אמר לי, וראיתי לאן פתאום הגעתי, ואז פתאום קלטתי מה הוא אמר לפני זה. אני שוב אומר... אתה חושב שהדיל, ריבונות, כשנתניהו אומר, לא יודע מה, לציבור שלו, או בכלל אומר, ריבונות יותר חשובה לי כרגע מלשנות מהותית את מערכת המשפט, מה שגם אין לי מנדטים לעשות את זה, אתה לא מאמין שזה באמת הסיפור וזו הכותרת, אלא הזרמים ש... אני חושד בזה. אוקיי. הנה, אני אגיד לך את זה בגלוי, אני חושד בזה. נתניהו הוא לא אדם שהכרתי... שעומד בראש מעייניו העניין של יהודה ושומרון. זה לא נתניהו שאני מכיר. נתניהו הרצליאני, הוא ציוני, כלכלה, עוצמה צבאית, עוצמה מדינית. העניינים של בנייה ביהודה ושומרון וכאלה דברים, ריבונות, פחות עניין אותו. וכשנתניהו פתאום שם את זה כתנאי המרכזי להקמת הממשלה, ותשאל שרים בכירים שדיברנו על זה, ואני אמרתי להם עוד לפני שבועיים, כולם אמרו לי, מחר חותמים, מחרתיים חותמים, אני אמרתי להם, חברים, התנאי הזה נורא מוזר בעיניי. טוב. הלל ביטון. או, יפה אמרת. רוזן, הצלחתי. הצלחתי. ערב טוב לך מגן הפרמון בירושלים. הצלחה יתרה, שמעון. ערב טוב גם לכם באולפן. אנחנו נמצאים כאן בגן הפרמון באמת בירושלים, ליד אחד מיני המחסומים הרבים שנמצאים כרגע בעיר, כ-50 דקות לפני כניסת הסגר המלא לתוקפו, ושעה ו-50 דקות לפני... חדילת כל התחבורה הציבורית בכלל הארץ. לפי מה שאנחנו כרגע רואים ולפי השיחות שאנחנו מקמים עם כוחות הביטחון, מהשעה 7 זה ממש לא מה שהתרגלנו עד היום. האכיפה תהיה ובצורה קפדנית, כל מי שיצא מביתו ולא לפי ההנחיות שהוגדרו על ידי הממשלה ייאלץ לחזור וגם יופעלו סנקציות. יתרה מכך, גם בעיר ירושלים, אשר חוברה לה יחדיו, היום תתחלק למספר מחוזות. כן, אנחנו רואים את זה על המפה. מה זה אומר, מה זה מספר אזורים? מה אומרים האזורים השונים פה במפה? כן. בגלל הייחודיות ובגלל גודלה הפיזי של ירושלים, הוחלט דרך כוחות הביטחון וגם עיריית ירושלים שיהיה נכון לחלק את ירושלים למספר מחוזות, שביניהם יהיה את ההגבלה כמו שיש בין עיר לעיר, שלא תתאפשר מעבר, וכל אדם שירצה לצאת לאותו צורך חיוני, מאושר, בין אם זה רכישת מזון, ובין אם רכישת תרופות וכל דבר כזה, יתאפשר אך ורק בתוך המחוז, ולא מעבר בין השכונות המרכזיות. האם אני רואה בעצם ששמו את החרדים בשני אזורים מאוד מודגשים, ואת השאר באזורים אחרים? זה נכון להגיד? זה כמעט נכון להגיד, אבל אותם אנשים שאנחנו מדברים איתם, מאותם גופים רשמיים, טוענים שזה עקב שיקולים מקצועיים בשיתוף משרד הבריאות, לפי אזורי תחלואה שהתפרצה כמובן של נגיף הקורונה, וכמובן הכל על מנת לשמור על הציבור הירושלמי, וכמובן על שלומם של כלל אזרחי ישראל. מה עוד? מה אתה רואה שם? יש הרבה תנועה באזור גן הפעמון? כן, ללא ספק יש הרבה תנועה. בשעות צהריים דווח לנו גם על ידי משטרת התנועה וגם על ידי נתיבי ישראל שיש עלייה של עשרות אחוזים בקרב הבאים ושבים ברכבים, בכבישי ישראל. ככל הנראה, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שלא,
שלא מזהים איזושהי תנועה כלפי משפחות לקראת ליל הסדר. זה משהו שמאוד מאוד דואגים ממנו ומקווים שלא יתממש. כן, אני הסיפור בליל הסדר הבנתי את זה, אבל בן אדם בשמונה בערב היום רוצה לצאת לעשות קניות, הוא יכול? היום בשעה 8 בערב עדיין יהיו פתוחים המרכולים. יהיו פתוחים. עדיין יהיו פתוחים המרכולים, אבל חשוב לציין שמהשעה 7 בערב ההקפדה תהיה יתרה ממה שהתרגלנו עד כה. זאת אומרת שכל מי שיצא מהבית יצטרך לנמק בפני כוחות הביטחון את סיבת יציאתו ויצטרך גם להוכיח אותה. אחרת יש צפי להטלת סנקציות עקב מפרי ההנחיות. הלל ביטון רוזן. צריכתי להגיד את זה שוב נכון, שיהיה לך חג שמח וקשר. ענק אתה. חג שמח. זה גם מדהים. גם לך פסח שמח. אחד מגדולי ההישגים שלי, רן רזניק, ערב טוב. אהלן ריקלי, ערב מה? טוב. כתב הבריאות המצוין של ישראל היום, מה שלומך? אופה, בסקייפ. אתה רואה מה זה? התקדמנו. השקעת. תגיד לי, מה שלומנו מבחינת הקורונה? תספר לנו על העקומות, מה קורה? למה מצד אחד, אני אדייק את זה, למה מצד אחד אני מרגיש טיפה היסטריה ולחץ מצד הממשלה? ומצד שני, הנתונים, עם כל הכבוד לאלפי מכונות ההנשמה, נכון לרגע זה, וגם הצפי הוא, נכון, על 100, 100 ומשהו. תחבר לי את שני הדברים. אוקיי, אני אחבר לך את זה אפילו די בקלות. הנתונים בכל אופן הם שיש 9,006 חולים בישראל התגלו, 113 זקוקים למכונת הנשמה, 153 במצב קשה, ואתה צודק לגמרי שהנתונים האלה הם טובים, הם לא גבוהים, הם גם טובים ביחס לעולם, גם בקשר לחולים קשה, גם בקשר לצערנו ל-60 החולים שנפטרו, אבל, ופה נתחבר ויענה לך, כדי שהנתונים האלה יישארו בסדר הגודל הזה, כדי שיהיו מעט חולים קשה יחסית, ושלא יעלה מספר הנפטרים, משרד הבריאות יזם, דרש את ההגבלות החריפות האלה, חסרות התקדים במדינת ישראל, בעיקר סביב הסדר, כי הוא חושש שאם אנשים או הישראלים, אנחנו הישראלים, יפרו את ההגבלות האלה, אני לא רוצה לדבר במונחים של עקומה, אני אגיד במונחים של חולים ובני אדם, יהיו חלילה מספרים גבוהים מאוד של חולים קשה ומונשמים וחלילה נפטרים ומתים. מובן, כדי שהנתונים ימשיכו להיות טובים. רן, אתה בחיים לא נותן לי לקטוע אותך, תמיד אתה צריך להגיד עוד כמה מילים. נועם פתחי, בבקשה. רזניק, אני בזה לא הסתניתי, כן. היי רזניק, מה העניינים, זה פתחי. תגיד, אבל יש הרבה טענות, אנחנו שומעים שאומרים, המספרים הם לא אמיתיים, זאת אומרת, מספר הבדיקות לא מגיע, מגיע לסביבות ה-4,000 ביום, מה שרצו 10,000 ביום, ואם מספר הבדיקות הוא לא נכון, אז גם מספר הנדבקים והחולים הקשים, ובסוף זה ישפיע גם על המשך. לא. שנייה, טעות בידיך, ברשותך. אני קודם כל לא יודע מה זה מספר הבדיקות לא נכון, אין כזה דבר. לא ביד, לא מגיע ליד. אתה מתכוון שאין מספיק בדיקות, כן. נכון? אז קודם כל, נכון, אין מספיק בדיקות, ויש פחות בדיקות ממה שראש הממשלה נתניהו עצמו אמר, הבטיח, הכריז שצריך. אבל, מספר החולים קשה והמונשמים לא מותנה ולא קשור למספר הבדיקות. אנחנו לא חושבים ברצינות שבישראל יש חולים קשה שזקוקים להנשמה, בכלל, במספרים גדולים. שמתחבים או נמצאים איפשהו ולא בבתי חולים, והם מדד שאין ספק שהוא נכון, הוא לא מותן במספר הבדיקות, והנתונים האלה הם טובים, חשוב להגיד, בוא נהיה גם ניתן משהו באמת חשוב ואופטימי לקראת החג, אבל כדי שהם יישארו ככה, צריך להמשיך ולשמור על התקנות, דווקא בליל הסדר שהוא חג הפוך, נכון? הוא משפחתי, מתחברים בו המשפחות והקהילות וכו', והשנה הוא צריך להיות דודו אלצמן, בבקשה. שאלה, תראה, 9,006 יש לנו נדבקים, הקצב הוא ממש מינורי וזניח, אנחנו רואים 100-200 עלייה ביום, הולך ופוחת, כלומר אפשר בהחלט להגיד שאחרי חג הפסח אנחנו נתחיל לראות שחרור של אנשים, כיוון שזה אבל לא... אבל איך אין מספיק בדיקות, שיהיה, אני לא מצליח להגיד. זה בדיוק הנקודה, כי אם יש לנו מספר בדיקות מועט, שאינו עומד ביעד שקבעה הממשלה, יכול להיות... שהרבה מאוד נדבקים מסתובבים עדיין במרחב, ואנחנו לא מגלים אותם.
אוקיי, נכון, וגם, ואני חושב שהיו כבר חייבים להעלות את מספר הבדיקות, לפחות ל-10,000 ול-30,000, כמו שנתניהו אמר, אבל גם שיגיעו ליעד הזה, לא יוכלו לבדוק את כולם, לא יבדקו את כולם, לא מתיימרים לבדוק את כולם, אין מדינה שבודקת את כולם, ויכולים להיות עשרות אלפים, מאות אלפים, שיהיו חולים, קלים מאוד, ולא יבדקו אותם, לא אמורים לבדוק אותם. רגע, רגע, בגלל זה בדיוק, החל מיום ראשון, על פי חוק, זה לא יהיה איזה משהו בהתנדבות, כולנו חייבים לצאת מהבית עם מסכות, ולחבוש אותם בכל מקום, למעט המקומות שהחוק מתיר לו, לחבוש אותם. אגב, ריקלין, זה מיועד בשבילך, באולפנים, לא חייבים לחבוש אותם תוך כדי שידור, אלא אם כן יושבים במרחק 2 מטר אחד מהשני באולפן. זה מכוון אליך, ריקלין, והמסכה נועדה בדיוק, בדיוק, אגב, משהו שפחות דובר עליו היום בתקשורת, יש גם חובה חדשה, יכול להיות שהיא מומשה עד היום, אבל במעט מקומות עבודה, גם מקומות עבודה סגורים, למדוד חום בכניסה לכל מקום עבודה, החל מיום ראשון. דודו, כנס. רן, רגע, דודו. רגע אחד. אתה רוצה לומר שהחבישה של המסכה, החל מיום ראשון, על פי חוק, לכמה זמן היא תקפה? היא כרגע ללא הגבלה. לא הגבלה. וזה יכול לקחת חודשים, אולי יותר מזה. עוד נועם. קודם כל, יש לי שאלה. פוחדים מאוד מרכבים שישברו את הסגר, ייסעו עם משפחות וזה, אותם יעצרו. מה עושים עם כל מה שנקרא נועל שכן? הרי הפיתוי הכי גדול זה שאתה בבניין שלך, תגיד, אני הולך... נו, אתה שואל את רזניק את זה? לא, אני שואל אותך, האם יש... יש לי תשובה. בבקשה, רזניק. תשאל את עצמך, מה אתה רוצה, שיציבו שוטר עכשיו בכל בניין או בכל משפחה בישראל? לא. לא, אני שואל אותך, אבל האם אנחנו... אני לא חושב שהמסר הזה עבר, אל תעלו לשכן למעלה, אל תרבו לשכנה למטה, אל תעשו סדר בתוך הבניין, כי אני אומר לך, ישראלים תחמנים וערמומיים, זה מה שיקרה וזה הפחד. אני חושב שמלא אנשים מבינים את העניין. רזניק, אני רוצה לשאול אותך לסיום. כן. מה האמת? אחרי הסדר באמת תתחיל פה איזו אפשרה, או שאנחנו בעידן של גחלים לוחשות. מה זה גחלים לוחשות? לכאורה אין מדורה, פתאום התפרצות פה ופתאום התפרצות שם, ואנחנו הולכים לסרט לחודשים ארוכים, ואולי צריך להתחיל להרגיל את הציבור שזה הכיוון. אוקיי, אז כמעט כמו תמיד, אתה לגמרי צודק, סרט של חודשים ארוכים, צריך להרגיל את הציבור. בנט אמר בשעה האחרונה באחד מהערוצים שייקח שנה להחזיר את ישראל לחלק ניכר מהדפוסים הרגילים. בתי הספר ייקח חודשים להחזיר אותם לעבודה, ללימודים רגילים, גם את מקומות העבודה. זה ייקח חודשים רבות, וגחלים לוחשות, זאת הגדרה מדויקת. כלומר, תשמע, אני יכול להגיד לך ששמעתי עם מישהו בכיר שהילדים עוד לא יודעים את זה, אבל כנראה שהם כבר יצאו לחופש הגדול והם פשוט לא אמרו להם. ככל הנראה, זאת הערכה במשרד הבריאות שיחזרו רק בספטמבר, זה לא סגור. אגב, במקרה הטוב, שתדע, יש דיבורים גם מעבר לספטמבר, אני רוצה שתדע. נכון, נכון. רן רזניק, אנחנו נסתפק בדברים האלה, השכלת אותנו מאוד, כמעט כרגיל. כמעט. יפה, אבל רגע, מותר להגיד לכם חג כשר ושמח? בוודאי, רצוי, וישיה גם חג כשר ושמח לך, ורק בריאות, ושנצא מגולה לגאולה. חג שמח, ותודה, רן רזניק. חג שמח. והרב הגאון קובי פינקלר על הקו? כן, על הקו, על הקו. מה שלומך, הפרשן הצבאי שלנו? תשמע, קודם כל אני רוצה לקלקל לך את המחשבה, כי משרד החינוך הוציא לפני כחצי שעה הודעה מאוד מסודרת, מנכ"ל משרד החינוך, על חזרה מדורגת מיד אחרי פסח, עם תוכנית מאוד מסודרת ומוצרת. נכון שהיא תלויה, ואתה צודק בכל שאלה שלך, ואני מקווה שאנחנו הישראלים נשמור את זה היטב בימים הללו של הפסח, אבל יש להם ממש תוכנית מאוד סדורה שפורסמה בצורה הכי רשמית שיש. תשמע, קובי, לי יש תחושה, יכול להיות שאני טועה, לי יש תחושה שפשוט מנסים להרגיל את הציבור, הציבור עוד לא קולט את ממדי העניין, גם אם העקומה סך הכל בסדר במספר המתים וכל מת הוא עולם,
אנחנו לא במדינות הקיצוניות, אנחנו לא באיטליה וספרד וכולי, העסק הולך להיות ארוך. יכול להיות, אם תהיה פה שבירה, משרד החינוך נערך. אני אומר לך ששמעתי מפי בכירים שיש מצב מאוד רציני שתלמידי ישראל כבר יצאו לחופש הגדול. הלוואי שאני אתבדה, הלוואי שאני טועה. אני רוצה לשאול אותך עכשיו על הצבא, בסדר? טוב. מה שלום החיילים שלנו? הם אלה שמחר אמורים להתחיל לאכוף את הסגר בכל רחבי ישראל? לא, מקצת מאוד, מספרים מאוד קטנים. א', יש לי בשורה בשבילך, כמו שאמרתי לך כבר לפני שבועיים, כשישבתי לצדך באולפן, אמרתי לך שאתה תשמע בשורות ביום ראשון או שני. הנה, תראה, יש קבוצה מאוד גדולה, ואני לא אגיד לך במספרים עכשיו, הולכת לצאת הביתה מחר לחופשת הפסח, כדי שהם לא יהיו בבסיסים, גם מתחום ההכשרות, גם המפקדות, מכל מיני ארגונים שונים. באופן כללי מדובר ב-700 חיילים שמסתובבים ברחבי הארץ, יתוספו להם עוד 700 חיילים, יחד כל הצבא יהיה 1,400 חיילים, הם יצטרפו לשוטרים בכל מיני מקומות כדי לתת הרגשת ביטחון וגם כדי לתת מענה נוסף, כדי לייעל את המערכת. אבל אין הכוונה שהחייל יאכוף את הסדר, אין הכוונה שהחייל יעשה את הפעולה שלו, כיוון שהחיילים נמצאים עכשיו בשני מישורים. מישור אחד, הגנת הגבולות, זה הדבר המרכזי שלשמו יועד צהל ונועד צהל. והדבר השני, מכיוון שהוא צבא העם, כך הוא מוגדר גם בבית ספר לחינוך של צהל ובית ספר לקטינים של צהל, אזי החיילים נמצאים עכשיו גם בשעות הללו שאנחנו מדברים, גם בבני ברק, מחלקים מזון, מסייעים ואורזים את המזון, מגיעים לכל הנקודות שבהם נדרשת העזרה שלהם, כמו למשל במוקדי מגן דוד אדום, כמו למשל במוקדים של עיריית בני ברק. אז הצבא נערך למעשה בצורה מאוד משמעותית עם כל נושא הכשרות. זה רציתי לשאול אותך, זה הסיפור באמת, מה קורה עם זה? תשמע, דיברתי אתמול עם סגן אלוף הרב גלעד, הוא למעשה ראש ענף הכשרות, והוא מספר קודם כל סיפור שהדהים אותי גם כן. הם מתחילים את ההכנות לפסח כבר שבוע לאחר פסח בשנה שעברה. עם הסתכלות רחבת היקף, חותמים על הסכמים מחברות הסעדה, קייטרינג בעברית, חותמים על הסכמים עם ארגוני מזון כאלו ואחרים כדי להביא את העשרות ומאות הטונות לצהל. לפני חודש, מאוד הסתכלות יפה, הדהים אותי גם כן, עם נתונים שראית אותם במו עיניי. כאשר הבינו את גודל השעה, כמו שאמרת בצורה נכונה קודם, אנחנו באמת לא מבינים באיזה בור אנחנו נמצאים, אבל הם הבינו, לקחו את זה בחשבון, שינו את כל דפוס החשיבה שלהם, כי ברגע שהודיעו לחיילים, אתם באים לחודש, ומבינים שזה לחודש וחצי, נמצאים בבסיס, אז השבוע סיפר לי דובר צהל, שהם הגדילו בצורה של עשרות אחוזים, רק את השניצלים, את החזה עוף למשל. זה דבר שצריך להיערך אליו. אז ברגע שהצבא, קודם כל צריך לצייד את עצמו ואת החיילים שלו במיטב התוצרת ובמיטב הנושאים, כמו למשל שיהיה לכל אחד את הכשרות שלו ושיהיה לכל אחד את המנת סדר שלו, ואז שאלתי מה קורה עם החיילים האלה בבני ברק עכשיו, מחר אחרי הצהריים, חמש אחרי הצהריים העיר בני ברק יושב, יוצאת את הרדמה של הפסח, מי שיצטרך טיפול יקבל טיפול, אבל בוודאי שלא נראה מכוניות ודברים כאלה. אז מסתבר שלכל ארבעה חיילים יש ערכת סדר מאוד מסודרת, מסתבר שבבסיסים הגדולים, ביקרתי בחטיבה 401 של השריון, שנמצאים עכשיו ברמת הגולן, ואתה רואה שם חדרי אוכל שהוסבו להכנה בצורה כזאת שעל כל שולחן ישבו בין שניים לשלושה חיילים. האמת יפה, יפה מאוד, יפה. אבל תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא שמועה, ואתה אוהב לספר לי שמועות. האם זה נכון שחלק מחיילים בבני ברק, שבאו לחלק אוכל לתושבי בני ברק, גילו בתים ריקים? זה לא שמעתי, אני לא מוכיר את זה. אני יודע מה שהם גילו, שקיבלו נתונים מהמודיעין שהביא להם רוני נומה, האלוף רוני נומה, על 1,400 בערך חולים בבני ברק, שרק 90 מהם הסכימו להתפנות. זה הנתונים שהם קיבלו. כלומר, הם הגיעו לבתים, יחד עם הצוותים של מד"א, עם סיוע. אני לא מכיר את הסיפור הזה, אבל אני מוכן לבדוק אותו. אני לא... תגיד לי, איפה הרמטכ"ל עושה את הסדר? זה שאלה שאני לא יודע לענות עליה בשלוף. נועם פתחי רוצה לשאול אותך שאלה בקצרה, כי טסלה רוצה שאני אצל פרסומות. כל הנושא הזה מנסים להגיד עכשיו באמת שהאנשים בבני ברק לא רוצים להתפנות, אבל אני יודע שהצבא גילה
שרוב אלה שצריך לפנות אותם, זה בסוף מבוגרים שגרים לבד, זה המצב האופטימלי. הכי טוב. ואין מה לפנות אותו, אז השאלה אם אנחנו סתם משחירים ועוד פעם... ברור, מלכלכים על תושבי בני ברק. תשובה קצרה, קובי פינקלר. לא, דיברתי על זה אתמול בערב. הכוונה שלהם זה לעשות ניסיון על בני ברק. בקווה ש-50% מתושבי בני ברק הם צעירים, מתחת לגיל 17, הם אומרים שבסופו של דבר תהיה פה את זה הדבקת עדר, ואז הם מחוסנים לפני שכל העם ישראל יהיה מחוסן. קובי פינקלר, שיהיה לך חג כשר ושמח, רק בריאות לך ולמשפחתך ולכל עם ישראל. להתראות. אנחנו תכף נשוב. עד היום נתן טיפול למעלה מ-250 אלף איש במדינת ישראל שחווים קושי, התמודדות על רקע של אירועים שקורים סביבנו, אירועים לאומיים. תני לי סדר גודל בקורונה. כמה אנשים פנו אליכם? כמה אנשים אתם מטפלים? אנחנו מקבלים, במהלך הקורונה אנחנו מקבלים בין עשרות למאות פניות ביום. ביום? בעיקר, כן, שזה נורא מעניין, כי זה גם פניות קצת שונות ממה שאנחנו רגילים לקבל באירועים אחרים. ואני חושבת שכדאי רגע, כדאי רגע להגיד על זה משהו. כן, אולי תגידי את זה וגם תתני דוגמאות, תאטרי את זה בדוגמאות, כי דודו אולצמן לא תמיד מבין את מה שאנחנו מדברים פה באולפן. אז יעזור לנו. כן, בבקשה. מוכל להסביר. במהלך, כשיש אירועים בדרום או כל מיני תמידים, קסאמים שאנחנו מכירים את הסבבים האלה, הרבה מאוד פניות של הורים צעירים, של משפחות צעירות שמתמודדות באמת עם הרבה לחץ וחרדה ובהלה והתמודדות שהיא גם ברמה בטווח הקצר, אבל גם הרבה פעמים חיילים משוחררים שחוו אירועים קשים במהלך הצבא, והאירועים שקורים כאן מהירים או באמת מייצרים עוד פעם את מעלים שוב את רמת הלחץ. ואז הרבה פעמים הפניות אלה הן באמת פניות מאוד מגוונות והרבה מאוד משפחות צעירות. גם מבוגרים אבל גם משפחות צעירות. הכיפה, תני לנו דוגמאות. אנחנו מבינים, אנחנו כל הזמן במעטפת. תני לי דוגמאות. תני לי דוגמאות לפניות. במהלך, לתת דוגמאות מעכשיו, אתה מתכוון. כן. כן, אנחנו... במהלך הקורונה אנחנו מקבלים כל מיני פניות של אנשים מבוגרים שהם לבד. הרבה מאוד אנשים לבד ששואלים שאלות,
כל מיני שאלות שאני חושבת שהרבה פעמים, או אנחנו מאמינים שהרבה פעמים נובעות גם מתחושת הלחץ שלהם, של אולי אני עלול להיפגע, ועלול לקרות לי משהו ברמת האם אני בסדר, האם זה בסדר שאני אלך. איך אתם עוזרים לאנשים כאלה? קודם כל, להפחית את החרדה, ולעזור להם. מדברים איתם. ולדבר איתם, לעזור להם לנשום, להתארגן, לבדוק מה מקורות המשאבי הכוח שלהם. לכל אחד מאיתנו יש כל מיני משאבים שעוזרים לנו בשעת מצוקה. נילי, רקפת, נילי דוגמה לפנייה מוזרה משהו. פיקנטי. אני לא יודעת, אתה יודע, אנחנו בתקופה מוזרה שכל פנייה נשמעת לי יותר נורמלית ממוזרה. אני מודה שהמצב כל כך מוזר, שאני לא בטוחה שפניות הן באמת מוזרות. אני חושבת שאנחנו חווים את זה בצורות מאוד מאוד שונות, אבל זה מצב מאוד מאוד מיוחד ומאוד אחר ממה שאנחנו רגילים. אתה יודע, אנחנו רגילים להגיד שישראלים, אנחנו יודעים... אתם עובדים 24 שעות, רקפת? אנחנו עובדים, עכשיו במהלך הקורונה אנחנו עובדים משעות הבוקר המוקדמות עד שעות הערב. ואיך פונים אליכם? זה לכל תושבי מדינת ישראל? 1-800-363-333, מכל מקום בארץ. רגע, רקפת, את מהירה לנו, דודו אלצמן לא קלט, עוד פעם. 1-800-363. לא, 6-3. 1-800-333. 3-3, מכל מקום, מכל טלפון, שיחת חינם. אנחנו שמחים לענות ולעזור לכל מי שזקוק. אתם לא עוזרים מבחינה כספית, אתם לא עוזרים מבחינה כספית או כלכלית? לא, אנחנו עוזרים מבחינה נפשית. נפשית, מנטלית. נפשית, מנטלית. להתמודד עם האירועים המאוד מוזרים ומורכבים. אני רוצה טיפה לרדת איתך לעומק העניין. מעבר לתחושת הבדידות שתיארת אותה, תני לי את מדד הלחץ שאת חשה. כמה אנחנו קרובים פה להתפרצות של לחץ כלכלי, של לחץ נפשי, או שבינתיים אנחנו נמצאים בגחלים מבחינה, אנחנו רגועים. אני חושבת שיש פה שתי קבוצות אוכלוסייה שחוות לחץ גדול. אחת זה אוכלוסייה המבוגרת שחובה לחץ גדול מהבדידות והקושי והניתוק שבאמת נכפה עליהם, או נכפה על אנשים בהסתגרות בבית. והקבוצה השנייה היא הקבוצה היותר צעירה שחובה, וכאן חוזרות המשפחות הצעירות, על הלחץ הכלכלי ולחץ ההתגדות. ששם, משם, משם יכול לבוא, משם יכול לקרות דברים. שנייה, אני רוצה, דודו אולצן, מה אתה אומר על זה? רקפת תישאר איתנו. אני חושב שהלחץ הכלכלי יביא ללחץ נפשי גדול מאוד. אנחנו עוד לא ראינו את התמונה. אנחנו לא ראינו בכלל את קצה קצהו, מכיוון שאתה יודע, אנשים מסוכרים בבית. נכון, יש להם בעיות, אבל לאט לאט הם מתחילים להבין, איך שאנחנו אומרים, את המצב, את הסיטואציה. ויכול להיות... אתה נוגע בנקודה בעיניי. רקפת, כמה זה חשוב? אני חושבת שדודו, אגב, כן. מאוד צודק. אני רוצה לשאול אותך בהמשך של זה. כמה, צריך, כמה חשוב להגיד כבר עכשיו לאנשים, שיכול להיות שזה יהיה מאוד ארוך. גם אם לא יהיו הרבה הרוגים, וגם אם העקומה תתיישר ותתפס ותהיה נחמדה, אנחנו הולכים לאירוע כנראה מאוד ארוך. בטח כלכלית. כלכלי בוודאי. כמה חשוב להגיד את זה? חשוב מאוד לדעת שזה לא הולך להיגמר מחר בבוקר, זה הולך להיות ארוך. אנחנו צריכים אורך נשימה, כולנו, גם ברמה האישית וגם ברמת המערכת כולה. צריכה אורך נשימה, אנשי המקצוע, צריכים אורך נשימה. הדבר הזה הולך להיות ארוך ומורכב, שונה ומגוון מאוד ממה שאנחנו הכרנו בפעמים קודמות. או באירועים מסוגים אחרים, ואני חושבת שחלק מהעניין הוא גם להבין שאנחנו צריכים יותר, כולנו צריכים הרבה משאבים, לאו דווקא חומרים, זאת אומרת, גם חומרים כמובן, אבל לא רק בכסף כשאני מתכוונת למשאבים. רקפת מילה לסיום. היכולת שלנו לעזר בהרבה תחומים שונים ובעולמות שונים, כדי לעזור לעצמנו, כי נזדקק פה ליותר מכלי אחד. רקפת, לסיום, את רוצה להגיד משהו לממשלת ישראל, מה חסר לכם? אתם צריכים משהו או שאתם בסדר גמור? קודם כל, אנחנו ארגון ללא מטרות רווח. כמו לא, עמותה, לא דיברתי על כסף. ככל עמותה, ברור. אנחנו תלויים בתרומות, ובעיקר בתרומות של באמת אנשים נדיבים שחושבים שזה חשוב לתת תמיכה וסיוע. ממשלת ישראל, אני חושבת בכלל לכל המגזר השלישי. זה מגזר, אפרופו הפגיעה הכלכלית, שאנחנו עוד לא יודעים אפילו לראות אותה, זה מגזר מאוד נוכח ומאוד חזק. אנחנו נותנים עזרה בשוטף. במדינת ישראל, רקפת, ניות פעם, אוכלוסיות שהממשלה תצטרך לקחת עליהם אחריות עם המגזר השלישי ייפול. רקפת, ניות בבקשה לסיום שוב את המספר הטלפון שלכם, למי שרוצה. בשמחה גדולה. 1-800-333-333. רקפת גינסבורג. גינסברג, אבל זה דומה. מה פירוש המילה גינסברג? וואו, זה מורכב. לא יודעת לגמרי. נו, באמת. מקורות, נו, של בן זוג של כדי, ככה זה עובד. הבנתי. טוב, בפעם הבאה תהיי מוכנה. רקפת גינסברג, שלך, חג כשר ושמח, וכל הכבוד על מה שאתם עושים. תודה רבה. גם לכם, חג חירות שמח. חג חירות שמח. נועם פתחי, אתה רוצה הערה לפני שעוברים לפתחי. בבקשה, דודו. אני לא רואה בכל התוכנית הכלכלית איזשהו אפיק
שזרימה של כסף שהולך לכל הנושאים האלו, כל העמותות האלו, כל המוסדות האלו, שיצטרכו לטפל בבעיות הנפשיות שיהיו לאנשים כתוצאה... אני אגיד לך יותר מזה, אני אגיד לך יותר מזה. אני חושב שממשלת ישראל והציבור הישראלי מתנהגים עדיין כלפי האירוע כאלה זה משהו חד פעמי, נכון. הוא יהיה פה שבועיים, שלוש, כמה, אחרי כמה פסח. כמה אנחנו שומעים כל הזמן? עוד חודש, וזה לא נכון. בדיוק. וזה לא, אנשים לא מבינים. אני לא בטוח, הזרמה של 90, 100 מיליארד. למי הזרימו? למי הזרימו? רגע. למי הזרימו? רגע, אז אני רוצה לפנות אליך, נועם. אבל איך להרמה להנחתה? למי אנחנו רוצים ללכת? לנתן? חכה רגע, בסדר, כי יש לנו תינת פישר, מנכ"לית המרכז לעצמת האזרח, על הקהל הסקייפ. ערב טוב לך. ערב טוב. מה שלומך? בסדר, בהתחשב בנסיבות, בסדר. מה, איך את מעצימה אזרחים? בואי תנסי להעצים אותי. תשמע, אני יכולה להשתדל, אבל אנחנו בעיקר עוסקים גם בלוודא שהממשלה עושה את מה שהיא צריכה עבור האזרחים, וגם, ובעיקר בימים אלה, לעזור לאזרחים, להנגיש לאזרחים מידע על פעילות הממשלה, ולנסות לתווך בין הדבר הגדול הזה שנקרא הממשלה, חוקים, תקנות, לבין האזרחים, כדי שהם יוכלו להיות יותר מעורבים. ואת מרגישה, שיש בלבול בציבור, שאנשים באמת צריכים להנגיש את משרדי הממשלה, כי הם לא מבינים כל כך מי נגד מי? אני חושבת, אני לא יודעת אם זה בלבול, אבל אני חושבת שכן יש לפעמים בעיה של הנגשת ידע. אני בטח תכף נדבר על הימים האלה, אבל גם ברגיל, הנושא של החלטות ממשלה, של תהליכי חקיקה, עדיין הציבור לא מספיק מעורב, עדיין הציבור לא מספיק מגיע למאגרי המידע שהוא יכול להגיע אליהם ולהשפיע. אנחנו כן מרגישים שיש צורך לקרוא לציבור להכיר יותר את החומרים ולהגיב ולהשפיע. איך את מתייחסת להודעות של ממשלת ישראל? אני אתן לך דוגמה. אני עד היום עד שלא דיברתי עם קרפחים, כשהייתי תוקע בפקק, לא הבנתי שסוגרים את הכביש בשבע, אני מודה. הייתי בטוח שסוגרים את הכבישים בארבע. יצאתי לפני זה, כבר הייתי תוקע בפקקים כמובן, למרות שהודיעו בשבע. עכשיו, אני שואל אותך, בעינייך, ממשלת ישראל, השרים הרלוונטיים, מעבירים לנו את המידע, הם מסבירים מה קורה, או שאפשר להשתפר בעניין? זאת שאלה מצוינת, אבל ברשותך אני אשים רגע את האחריות על כולנו. זה גם ממשלת ישראל, ואני חושבת שזה גם כל ערוצי התקשורת והרשתות וכולם. יש התהליך של הטלת הגבלות, הוא תהליך שיש לו כמה שלבים, ובעצם התקנות הופכות להיות סופיות רק בשלב האחרון שלו. ומה שקורה לאורך כל השבועות האחרונים, זה באמת איזשהו בלבול ודיסאינפורמציה שנובע מטיוטות שעוברות ונוסחים שהם לא סופיים, ובעצם יש המון, גם מסיבות עיתונאים וגם כותרות שרצות על דברים שהם עדיין לא סופיים. גם במקרה הזה, בדיוק כמו שאתה אומר, החל מאתמול כבר אמרו שהממשלה הולכת להכריז על עוצר או על סגר חלקי מהשעה 4 או מהשעה 3, ובעצם עדיין ההחלטה הייתה בטיוטות, עדיין ההחלטה לא הגיעה בכלל לישיבת הממשלה. רק היום בבוקר הממשלה דנה בנוסח ואישרה נוסח בשבע, שבעצם הפך להיות אגב סופי ורשמי רק ממש לפני 20 דקות. מאוד מעניין, עינת, אבל דודו אולצמן פה רוצה לשאול אותך שאלה, בבקשה דודו. אני לא חושב, אני קודם כל לא מבין למה אנחנו בתקשורת, בתוך כל החבילה הזאת, אנחנו בעצמנו אומרים לך שאנחנו לא מקבלים את האינפורמציה כמו שצריך. אגב, גם ראשי ערים, קראתי הערב ציוץ הצהריים, ציוץ של ראש עיריית גבעתיים, הוא אומר לך, ותראה, חברים, אני לא יודע מה להגיד לתושבים שלי. אחרי בעצם, אחרי שאתמול ראש הממשלה נעם לפני כל העם בשעה 9:15, אני חושב שהשרים הרלוונטיים היו חייבים היום לצאת בהודעה לתקשורת במדויק איזה החלטות התקבלו היום בממשלה, והם לא עשו את זה, אנחנו לא שומעים אותם. אני מאוד מאוד מסכימה, ואני אגיד שני דברים. קודם כל, אני חושבת שברור שהתקופה היא תקופה לחוצה, וברור שגם הממשלה וגם התקשורת מנסה ככה לרדוף אחרי ההתפתחויות. אני מאוד מסכימה עם שני דברים, ואני אגיד לך גם מה לגבי התקשורת. קודם כל, חד משמעית, אני חושבת שהממשלה, השרים, אנשי המקצוע, צריכים להשקיע הרבה יותר בלתווך את המידע הזה, ולהגיד מה בדיוק חל ומתי זה סופי. אני כן רוצה להגיד שעל כולנו יש את האחריות לדעת מתי זה הופך להיות סופי, ואם יש תיוטה שמגיעה לישיבת הממשלה ומדברת על שעה מסוימת, אז עדיין גם התקשורת שמשדרת את זה ואומרת הוחלט או ממחר יהיה סגר בארבע, צריכה להבין שעדיין זה לא סופי ולהגיד, מסתמן, יש תיוטת החלטה, זה עדיין לא סופי. אני חושבת שגם הניואנסים האלה יכולים לעזור לצורך פחות להתבלבל. עינת פישר, מנכ"לית המרכז לעצמת האזרח, הוספת לנו המון מידע. תודה רבה לך, שיהיה לך קשה ושמח. נועם פתחי, ערב טוב. ערב טוב. איתנו נמצא על הקו, נדמה לי, אסף בנאי. כן.
אתה פרויקט מי שיכול? קודם כל, אסף בנאי הוא... הוא יוזם את הפרויקט הזה. ערב טוב, אסף, אתה שומע אותנו? כן, כן, ערב טוב. אהלן. בוא נתחיל עם נועם פתחי, מי שיכול. מה זה מי שיכול? סיפור קטן ומקסים. אסף בנאי הוא מישהו שגדל איתי ברחובות. איפה אתה גדלת, ברחובות? ברחובות. וואלה. אותו תיכון, אותה שכבה, אותה כיתה. מתקשר אליי, שנינו היינו אמורים להיות אנשי עסקים מצליחים מאוד, רק בנאי במקרה יצא איש עסקים. רק הוא הצליח. מצליח אתה מאוד, מרים אליי טלפון ואומר, נועם, אני מפריע לי כבר כמה ימים הנושא הזה של מענקי המדינה של ה-500 שקל. שהם מחולקים לכולם. אני לא צריך את הכסף, אני מודה, לא צריך את הכסף, וגם הסביבה. אז הראינו להעביר את הכסף. הסביבה והחברים שלי, יש הרבה אנשים שלא רוצים, רוצים להעביר למי שבאמת צריך. הקורונה הזאת תרסק כלכלית, משפחות ואנשי עסקים. איך עושים את זה? ביומיים וחצי הרמנו פרויקט שנקרא מי שיכול, מתוך האמירה, מי שיכול מעביר את המענקים. בוא נראה סרטון קצר שאתם אסף הכין נדמה לי, בוא נראה אותו. שלום, נעים מאוד, אני בנאי. ואני שלומי, ואנחנו רוצים להזמין אתכם להצטרף אלינו למיזם מי שיכול. גם אנחנו שמענו שהמדינה מחלקת 500 שקלים לכל ילד לפני חג הפסח. שזו יוזמה ברוכה ומדהימה וחשובה מאוד. אבל אז חשבנו לעצמנו שבעצם אולי עבורנו ועבור אחרים מדובר במותרות, ואולי כדאי לעשות משהו טוב, משהו ממש טוב. ולכן החלטנו את 500 השקלים שאנחנו מקבלים לתרום אותם למי שזקוק להם יותר. שיתפנו חברים רבים ברעיון, וגילינו שיש הרבה ישראלים שישמחו לתרום את אותם 500 שקלים למי שזקוק להם יותר. אסף בנה, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, יישר כוח גדול לך ולנועם פתחי ולכל מי שעסק במלאכה. אחלה רעיון. איך הגעת לזה? תודה רבה. אז כמו שאמר נועם, אנחנו, האמת, ישבתי בשבת בבית, ודווקא חבר התקשר אליי, והציע שחבר שהוא סוכן אצלנו בחברה, ואמר לי, אסף, אולי... רגע, מה אתה עושה בחיים, אסף? מה זה חברה? אני יש עסקים בתחום הביטוח וההשקעות, שוק... עסק די גדול, ואותו בחור, בשמו רפי לוי, אמר לי, בוא נעשה משהו בתוך החברה, ואמרתי, אתה יודע מה, נעשה משהו יותר גדול, כי באמת זה משהו ש... לא הסתדר לי מבחינה הגיונית, אני מבין את המגבלות מבחינת המדינה, אבל רצינו להשיק באמת יזמה ולייצר אדוות של טוב, שבאמת קראנו לזה מי שיכול, מתוך מחשבה שמי שיכול לוותר, באמת שיוותר ויעביר הלאה. כי בסופו של יום, על הקורונה הוא נטל גדול מאוד על תקציב המדינה, ויש הרבה מאוד אנשים שזקוקים לזה באמת, ואני חושב שסולידריות חברתית זה דבר שהוא תמיד חשוב, אבל בעיתות כאלה היא חשובה עוד יותר. אסף, אני אגיד לך מה חסר. אסף, קודם כל, כל הכבוד, זה ברור, תותחים. חסר לי את הכתובת. בן אדם שרוצה... אני אסביר. אנשים, אתה תסביר? כן, אסף. אני אסביר, יכול להסביר בהרחבה, אבל בגדול, לשם כך יצרנו באמת אינטרנטית שמאפשרת הקצאה של התרומה, העברת הכסף ל10 עמותות שונות. לבחור עמותה שהוא מתחבר אליה יותר, וגם ניתן לתרום תרומת סל שתתחלק שווה בין כל העמותות. רגע, אסף, בוא נשמע את ההסבר שלנו לנועם פתחי, בבקשה, נועם. הקמנו, הסיפור המדהים הזה של אסף, זה בסוף אנשים פרטיים עם לב גדול שפנו אליי, ואנחנו ביחד עם התוכנית שלנו ברדיו, אמרנו, מרימים את הדבר הזה. ביומיים וחצי לא היה דבר כזה, כי אנחנו מדברים עם מי שמקים את הפלטפורמות האלה. הקמנו פלטפורמה שקוראים לה מי שיכול, עמוד פייסבוק שמוביל לעמוד בג'ייגיב, ששם אתה יכול לנתב את מענקי הילדים שלך, זה יכול להיות ילד 1, 2, 3, זאת אומרת 500 אלף או 1,500 שקלים. או 2,000. 2,000 אין, טכנית. המדינה מכירה בזה, אם אני רוצה לתת את זה, אני רוצה ללחוץ, אני מעביר את הכסף לא, שלי. לא, המדינה לא קשורה כרגע, המדינה... לא, שנייה, המדינה... מהחשבון שלך, כן. אתה מעביר את הכסף הזה... לאן שאיזה עמותה, לאיזה עמותה שאתה רוצה. איפה העמוד הזה? איך אני מגיע לעמוד הזה? אתה מחפש בפייסבוק את מי שיכול, או בעמוד של פתחי וזמרי, או אצלי בעמוד. מי שיכול בעברית. כן, זה ביומיים וחצי קם, וזה פשוט מדהים, אנשים... אנשים מצטרפים? קודם כל, אנשים אומרים, אני גם חשבתי, כולם חשבו על זה, רק בנאי אמר, בוא נרים את זה. תותח. הרמנו את זה, וזה, הכסף הזה ילך לבאמת אנשים שצריכים את זה, לעמותות כמו לב אחד, לתת, לקט ישראל, סחי. אפיקים להשארה המשפחה, מאיר פנים ושכן טוב, ועוד אבל ועוד. אבל זה עמותות שמחלקות את זה אחרי זה לאזרחים? בטח, מה זה? נותן ברור. כסף לאנשים. נותן כסף, יש כל מיני, יש מגוון... אסף, אתה שומע אותי? אני חושב ש... אסף? אולי הוא ירד. ירד? אני חושב דבר אחד... כן, לא, אני שומע אותך. תשמע, אסף, אני כבר אומר לך, תחשוב כבר על הרעיון הבא, כי אני חושב שהעסק פה לא ילך להיות יותר טוב, וצריך לחשוב על עוד עזרות
עוד עזרה ופעילות חסד לעם ישראל. זה לא, זה יפה, אבל זה לא מספיק. מה אתה אומר, דודו? א', אתה, רק שנייה, אסף. א', אתה צודק, וב', אני אגיד לך איפה יש לי פה בעיה. נו. יש לי בעיה שאנחנו עוד לא רואים את הכסף. אתה מבין? אבל עבר, אתמול עבר חוק, עבר חוק. לא, לא, רגע. החקיקה עברה. החקיקה עברה של ה-90, רגע, של ה-90. אני רוצה להתייחס לזה. בבקשה, אסף, בבקשה. דבר. אני רוצה להתייחס לזה. א', באמת, הייתה לנו דילמה, האם לצאת לפני החג או לפני שקיע הכסף, או האם לחכות לכסף. אנחנו החלטנו לצאת עם הדבר הזה כדי שיתפוס תאוצה, ואנחנו כבר רואים תגובה מדהימה והרבה מאוד תרומות, כי אנשים תורמים בעצם, כי כשמעוררים אותה לתרומה, ואני נהנה ליוזמה שלך ולקריאה שלך, ריקלין, אני מבטיח לך שאני והשותף שלי שלומי וכל הצוות שלנו נרתום את כל היכולות ואת כל המשאבים שלנו כדי לעשות טוב בתקופה הזאת ולהטיב עם עם ישראל ככל שרק ניתן, כי זה צו השעה, ואלו מאיתנו שברי מזל עם יכולת נדרשים לכך, ואנחנו לשמחתי עונים על ההגדרה הזאת, ונעשה הכל ונעזר בכולה כמו פתחי ועוד רבים וטובים אחרים ובערך להפיץ עוד הרבה דברים טובים ככל שרק נוכל. אסף בנאי, שיהיה לך חג כשר ושמח, תותח, כל הכבוד לך, ריגשת. אם יש לך עוד יוזמות כאלה, אנחנו תמיד נשמח לקדם ולעזור. בסדר? להתראות, תודה. תודה רבה לכם, חג שמח. חג שמח, כן פתחי. רק חשוב לי לתת קרדיט גם לשותף של בנאי, שזה שלומי אלברג. ואני רוצה להגיד, בהמשך לאייטם הקודם של האנשים המדהימים האלה, שיעזרו סוציאלית, פסיכולוגים שיעזרו לאנשים, אנשים צריכים להבין, המעגלי התרומה הולכים להתרחב משמעותית. יש הרבה נזקקים במדינת ישראל, והעמותות עוזרות להם ביום יום. אנחנו הולכים לראות הרחבה של האנשים שנכנסים למעגלים האלה, העסקים הקטנים שיקרסו, העובדים שלהם שיקרסו, וזה הזמן, אם יש לכם, אם אתם יכולים, מי שיכול בפייסבוק להיכנס, לתרום מענק של ילד אחד, שניים, מה שאתם יכולים, בגלל זה קוראים לזה מי שיכול, אנחנו כבר נעשה, נעביר את הכסף הזה, אין פה שום מטרת רווח, זה הכל אנשים עם לב טוב, וביומיים הרימו... אני חושב שאנחנו צריכים לפנות לצופים שלנו, ולהגיד להם, שתפו את זה בדף הפייסבוק, מי שיכול. הערה נכונה מאוד. תודה רבה, נועם פתחי, תודה רבה, שלך חכה שמר שמח. אנחנו תכף נשוב. טוב, לילי פולק, מנכ״ל איחוד הצלה. ערב טוב וברוך. לפני שנתחיל, אני אוהב לשאול את האנשים, מה זה הסמל שיש לך על הדש? זה הסמל של איחוד הצלה? זה הסמל האומנם הישן, אבל הסמל הזה מסמל מפת ארץ ישראל. אני רואה שמפת ארץ ישראל, איחוד הצלה. ועליו הסמל של איחוד הצלה. בכל מקום אנחנו נמצאים מדן ועד אילת, בכל מקום בארץ, למטרה לסייע לאזרחים. הצלת חיים זה המקור, ועכשיו נשבנו גם להומניטרי וכל מה שקשור. מה שלום אלי ביר? יושב ראש הארגון? נשיא הארגון, אלי ביר, לצערי. נשיא הארגון, כן. כידוע, הוא חולה בקורונה, במיאמי נמצא בבית חולים, עדיין מורדם ומונשם. איפה הוא נמצא? בבית חולים במיאמי. למה הוא בארצות הברית? כי הוא היה שם בשליחות הארגון. ושם הוא חטף את זה? ותפס אותו שם. אוקיי. והוא עדיין מאושפז, מורדם, מונשם. מתפללים, מתפללים ש... תשמע, הוא מונשם כבר הרבה זמן לדעתי, כבר זה שבועיים, לא? יותר משבועיים. טוב, כמובן, אנחנו שולחים פה איחולי רפואה שלמה, לא ולכל חולי ישראל. תגיד לי, מה אתם עושים בימים האלה? פתחתם מוקד נדמה לחירום בבני ברק.
קודם כל פתחנו לפני כשבועיים כבר מיד זה, מוקד הומניטרי 1-2-2-1, מגיעים לכל אחד. עוד פעם תגיד את זה לאט. 1-2-2-1. כוכבית? לא, בלי כוכבית, בלי כלום. ישיר, 1-2-2-1. כן. זה המספר, מגיעים לכל אחד. מה זה אומר? אני עכשיו חסר לי צ'וקולד צ'יפס. מה, חסר לי לחם, אני מצלצל לך? אז קודם כל... רק אם אתה נזקק, לא שסתם אתה... המוקד, המוקד הוא מוקד של סיוע הומניטרי אזרחי ארצי. אנחנו קודם כל חברנו לחברה למתנסים וללב אחד. יחד עשינו און עצום של 30,000 מתנדבים, שהם בכל הארץ... מי מממן את כל הפעילות הזאת? אז את המוקד הזה באמת נפתח עם הקרן של משפחת מריוס וענבר נכט, שהם נתנו את הזריקה הראשונית, ועוד תורמים ש... את המוקד הזה? את המוקד הזה. ואת איחוד הצלה מי מממן? רק תורמים. רק תורמים. מכל העולם, מארץ וכל העולם. תשמע, אני רוצה להגיד לך, במהלך השבועות האחרונים שאנחנו מתעסקים פה בקורונה, אני רוצה לתת לך רעיון, אולי תרים את זה, אולי לא. יש כל כך הרבה אנשים טובים שעוזרים, כל כך הרבה ארגונים טובים ורואים כמוכם. אין ריכוז של כל הסיפור הזה. יש ארגון שעושה פה וארגון שעושה שם. מה אתה אומר, דודו? לא צריך איזה משהו ש... מישהו שיכוון מלמעלה? שיגיד, איחוד הצלה עוזרים יותר נגיד בתחום של... הכל. אבל זה, אבל, לא, לא, אבל, אני אגיד לך, ריקלין, עלית על נקודה, עלית על נקודה מאוד נכונה, מכיוון שאנחנו עדיין לא רואים, כפי שאנחנו בכל רעיון שאנחנו מדברים, לא משנה אם זה עצמה נפשית, אם זה עניין נפשי, אם זה עניין כלכלי. כן, יש עצמה נפשית. יש בעיה שהמדינה עוד לא הפנימה. היא לא תפנים, גם תמיד יש לך את הארגונים בחוץ, תמיד. אבל אתה צריך... תמיד הארגונים האלה משיגים אותה. תמיד הוא לפניהם. נכון, אבל אתה צריך אולי מישהו, איזה גוף, שיפנים ויגיד, זה עושה אך ורק, ושלא יתפרסו על יותר מדי. לגמרי. אני רק אחד את מה שאתה אומר, במילה אחת רגלין. בבקשה. המדינה באמת לא יודעת, זה אירוע הגדול ביותר בתולדות המדינה, אי פעם. היא לא יודעת איך לאכול את זה, היא לא יודעת איך לעבוד עם זה, ורואים את זה. היה אחריות משרד הפנים, משרד הבריאות חלק, עבר למשרד הפנים, אחרי משרד הביטחון, עכשיו פיקוד העורף, והאקה והמלל והשבק והמוסד, אתה לא יודע מי עושה מה, יש איזשהו בלגן בתחום הזה, אבל יש המון המון ארגונים שיכולים לעזור. עד הרגע הזה שאתה מדבר, אין תכלול של מישהו שמתכלל את כל הארגונים האלו, ובאמת נותן משימות לכל אחד. עכשיו, הנה בוא אני לך דוגמה, בוא אני יוצא אותך שנייה, כי נמצאת איתנו למשל תהל לקח? נכון. לקח, כמו ללמוד לקח. ללמוד לקח. כי לקח טוב, נתתי לכם תורות ילדה הזו, והוא מנהל שיווק של פרויקט אחר גדול מרחוק. מה זה? נעים מאוד, מה נשמע? אהלן, בסדר, איפה את גרה? אני גרה בקיבוץ רמת יוחנן, אתה מכיר? רמת יוחנן לדעתי זה בירי מנשה. קרוב, ליד חיפה. אוקיי, נו, רכס הכרמל שפונה האצבע הכרמל. נכון. בסדר, יפה. מה אתם עושים? מה זה פרויקט אחר גדול? פרויקט אח גדול מרחוק בעצם בא לתת מענה לצורך שעלה הרבה מאוד ממשפחות לעזרה עם הילדים, אתה יודע, כל המסגרות עכשיו הסיקו, הילדים צריכים המון תעסוקה בבית, שעות, אם זה עזרה בלימודים, אם זה פעילויות השרה. הנה דוגמה. ומה שאנחנו בעצם עושים זה מחברים בין מתנדבים, חונכים, אחים גדולים. מדהים. מה הכתובת שלכם באינטרנט? חפשו אותנו בפייסבוק, אח גדול מרחוק, תבואו, משפחות, מתנדבים, התחילו אצלנו כבר מאות מאושרים על כל רגע, להורים יש קצת זמן לנוח. תגידי, יש לכם רווח בעניין הזו, או זה הכל גמילות חסדים? הכל גמילות חסדים בתקופה המורכבת הזאת, כולם צריכים עזרה, וזה הזמן לתת איפה שאפשר. הרבה אנשים מפחדים לצאת מהבית, לא רוצים, נתנו את הפתרון המושלם, מהכיסא בחדר, אפשר לעזור. פשוט מדהים. פשוט מדהים. שאלה לסיום, איך עושים את הסדר בקיבוץ? בקיבוץ לא בדיוק עושים את הסדר, עכשיו עם ההנחיות החדשות בכלל, כל אחד בבית, עושים הכי טוב שאפשר. אין להם מרפסת, יש להם בעיה. תהל לקח, מנהלת השיווק של פרויקט אח הגדול מרחוק, יישר כוח גדול, תודה רבה. תודה רבה לכם. אני רוצה לחזור, תודה, אני רוצה לחזור ללי פולק, מנכ"ל איחוד הצלה. מה בעיניך עכשיו האתגר הכי גדול? כשאתה מסתכל, אתם מחוברים לשטח. אז כן, אז קודם כל האתגרים, הם כל 5 דקות מתחדשים האתגרים. אני עכשיו גם החלטתי קצת לרעיון הזה, כי הייתי בשיחות עם גם עם המל"ל, משרד הביטחון, על פרויקטים אדירים שרוצים לעשות. אני גם חוזר שנייה על מה שאמרת מקודם, יש כל כך הרבה, קודם כל מתגלים, עם ישראל מתגלה בתפארתו. זה שיש המון ארגונים שרוצים לעשות, וכל אחד חושב על רעיונות, נכון. זה מדהים, וזה טוב, וזה אחלה. איך נותנים את הכל? איך אתה מבין? אם היינו עכשיו, לא בערב פסח,
לא בערב פסח, בחודש אחר ובשנה, היה הרבה יותר קל, כי בערב פסח מתנקז גם ככה כל הקמחא דפסחא, מה שנקרא, הסלי מזון שכל שנה זה פרויקט בפני עצמו, ופתאום עכשיו אתה מוטט את עצמך. אנחנו התחלנו את המוקד, כמו שסיפרתי, וקיבלנו המון פניות, קניית מזון, קניית מזון, בוא תקח את האשראי, תקנה מזון, אנשים קשישים, 65 ומעלה, תקנה מזון, קניית תרופות, אפילו תיקונים בבית, יש קשיש שהתקשר. תגיד, חסר לכם משהו? חסר המון, אני מיד אגיע לזה שנייה. ואז כל הפרויקטים האלו עמדנו בהכל. פתאום התחיל להציף את המוקד סלי מזון. אנשים אין להם מה לאכול בבית. וכל שנה הם קיבלו מעמותה כזאת או אחרת, אפרופו עמותות, העמותות במגזר השלישי, שהיו מחלקים כן. סלי מזון, קרסו, כי הם לא היו מסוגלים כאלה שנה, הרבה מהם קרסו, ואין סלי מזון. ואז אנחנו מקבלים המון פניות לסלי מזון, אנחנו כן עובדים מאוד קשה בשביל להשיג... אלי, מה חסר לכם? ארגונים אחרים. מה חסר לנו? לכם. לפרויקט שלנו? לאזרחים אני מבין. מה לכם לארגון. חסר? לארגון שלך. לארגון חסר משאבים, הרבה משאבים. אנחנו עירת מטל... שמיים. עירת שמיים. חסר כסף, אנחנו היינו צריכים... זלוטי. תחשוב שכל אחד, שיוצא לפעילות, מעבר לזה, מעבר לפעילות הנה, הזאת, 2,000 מקרים כל יום המתנדבים יוצאים, וכל אחד צריך לצאת ממוגן. רגע, אבל הנה דוגמה. ישב פתחי פה לפנינו, נכון? כן. הכניס 10 עמותות, הם לא בפנים. אנחנו בפנים. אז אתם בפנים איתם? שמעתי שהם בפנים, אני לא יודע, יכול להיות ש... אז צריך לבדוק, הנה לא לדוגמה, עוד עמותה, שאפשר להכניס תחת ה-500 שקל הזה מי שיכול. נכון. אתה מבין? זה עוד דוגמה. בואו קרו עוד דוגמה, נמצאת איתנו על הטלפון, שנייה, אני חוזר אליך טרף, אביגיל, מייזליק. מייזליק, כהן את המתכונים של המגזר הדתי. בטח. לא ידעתי שיש נשים כהנות. מה אתה מדבר? זה... אני מפספסתי. אשתי... אני רוצה, לפני שאנחנו מתחילים איתך, אביגיל, להפנות אתכם שוב לכתובת שלנו, טסלר, בטובך, אם אתה יכול לשים, מי שצריך עזרה, לפרסם, לשווק, עזרה, אנחנו פה, התוכנית שלנו עוזרת לכם, המייל שלנו זה reclean100000@gmail.com, אין את זה, אולי יהיה, אם הבנתם אותי, זה באנגלית. אביגיל, ערב טוב. ערב טוב, מצוין. איפה את גרה? בבית שמש. תגידי, ממתי קיבלת את המינוי לכהונה? ומי נתן לך אותו? חס וחלילה, אני לא כהנת. לא, אני רוצה לדעת. לא, אני רוצה לדעת מה קורה פה. לא, תסבירי לי, מה את עושה בעצם? אני שפית כבר הרבה מאוד שנים. אוקיי. חזרתי בתשובה לפני 20 ומשהו שנה, לפני כן... עבדתי, למדתי במלון דן, עבדתי בהרבה מאוד מסעדות בארץ, בחול, מסעדות עם כוכבי מישלן, ואחר כך חזרתי בתשובה והתחלתי לכתוב בשטח שכמעט היה ריק, לא היה הרבה מודעות והיכרות עם כל התחום של אוכל ואוכל גורמה וכן הלאה, והתחלתי לכתוב. ואת מוכרת בעצם סדנות בישול של 20 שיעורים ב-400 שקלים דרך האינטרנט. נכון. איך בן אדם מתחבר לזה? זאת אומרת, זה פתוח רק למי שמשלם, אני מבין. בדיוק, יש לנו אתר שהעלינו אותו במהירות בגלל מצב הקורונה. בואי תני את שם האתר שלך, ננסה לעזור. אוקיי, אז שם האתר זה איתך במטבח של אביגיל מייזליק, זה כתובת מייזליק, mayzlik.com. תגידי, מה זה מייזליק? מה פירוש השם? שם משפחה. אני מבין, אבל מה זה? בן אדם שיש לו מזל. הופה! איזה מזל את אגב? הקרב. אני לא מסתכל, אני כבר מבקר סליחה. קודם כל אני מבקר סליחה, אני באמת לא התכוונתי, אני מקווה שטסלר לא פגע בך, הקרבים ידועים ברגישות שלהם. אוקיי? אביגד, שיהיה לכם בהצלחה, ואם אתם צריכים עוד עזרה, תמיד תפנו אלינו כמו שאר האחרים. שיהיה לך קשר ושמח. תודה רבה לך. אמן, תודה רבה לי. ותירשמו כמובן לקורסים שלו באינטרנט. נשמעת לי אישה עם ניסיון ומבינה. כן. שווה להשכיל. ואוכל טעים. הנה בסטרייפ. רגע, מתכון לחג? רגע, אביגיל, את איתנו? כן. מתכון לחג שלא כולל הקרב בתוכו. לא, חס וחלילה. אז אנחנו באמת, אחד הדברים האהובים זה תפוחי אדמה, שפשוט שמים אותם בפרוסות כמו קלפים. כן. חותכים אותם בפרוסות דקות. על הנייר אפייה לפני התפוחי אדמה שמים פרוסות של שום, ועל זה שמים פרוסות של תפוחי אדמה, למעלה מפזרים רוזמרין, שמן זית, מלח פלפל, וככה אופים את זה בלי כיסוי חצי שעה בחום של 200 מעלות, יוצא מעדן, כמה שאני מכינה לא מספיק. עם טורבו או בלי טורבו? עם טורבו. הופה, דודו אולצמן, שימי לב, שימי לב. לא רוצה לקחת לתאיתי הצעילה. שימי לב, הבאת אותה פה בטורבו. אנחנו, תשמע. אביגיל, בת המזל, תודה רבה לך, שיהיה חג קשר ושמח. שיהיה חג שמח לי. אלי פולק, אני חוזר אליך.
אנחנו מגיעים לבני ברק. בני ברק נופל בתוך ה... לצערנו, בסטטיסטיקה הזאת של המחלה הזאת, כי המקום... מקום בעייתי, נקרא לזה. התחלותי ביותר, צפיפות אנשים, הרבה אנשים שנמצאים, ושם כל הצרות של המחלה הזאת נופל שם. זה המחלה, זה הסלי מזון והנצרכים, זה הנזקקים, דברים סגורים. בני ברק הייתה רגילה גם לקלוט מחוץ לבני ברק, עכשיו אפשר לצאת, והרבה דברים. אנחנו פתחנו פרויקט הבוקר, פרויקט מטורף, עם כל החברות קופת חולים, יחד עם פיקוד העורף. פתחנו פרויקט לתרופות. היה שם מאות מאות רבות של מרשמים שהעברנו לקופות חולים, הם ריכזו את הכל באוהל אחד, את כל המרשמים של תרופות, וחילקנו לתושבים, המתנדבים שלנו חילקו לתושבים, למעלה מ-100 מתנדבים על אופנועים, חילקו למתנדבים... לא, הצבא חילק, אמרו לי שהצבא מחלק. מה זה משנה? הצבא, אנחנו אנשי עשייה, לא מחפשים קרדיטים, מה שעושים, זה מה שרצים ועושים קדימה, ועוד פרויקטים, אנחנו רצינו בהסברה, הסברה מסיבית, ואפילו חדה וקשה לכל המגזר החרדי, החל מאתמול, רמקולים בכל השכונות, מודעות, מודעות, עשרות אלפי מודעות נתלו בבניינים, עירתנו שיחות, עירותי שיחות, 500,000 שיחות לכל המכשירים שלהם במגזר החרדי, במילים, חבר'ה, אל תכניסו את השטן הביתה. פסח עושים בבית, וזה חלק מהחשיבות של הדבר הזה, שפסח עושים בבית, לא להתחכם, ולצערנו יש מתחכמים, ויש כאלה שרוצים להתחכם, והולכים לזה בשקט שאף אחד לא ידע. אני אגיד לך משהו אחד. אני נוהג לקנות בבני ברק, אוקיי? כל הנושא של הדגים המורשנים, לא רוצה, לא צריך להגיד את השם, יש מקום ידוע בבני ברק, יש עוד מקום שאתה... השנה נמנעתי. פחדתי להיכנס, זאת האמת. אין מה לעשות, אין מה לעשות, זה באמת מפחיד, באמת מפחיד, כי אין מה לעשות, כי אנשים לא יודעים שהם חולים, והם גם יכולים להיזהר, אבל הם חולים והם מסתובבים, הם לא יודעים שהם חולים. אתה יודע שיש שם דגים טובים מאוד. איפה? בבני ברק. עכשיו אתה מדבר איתי על דגים בבני ברק. אנחנו נצטרך עוד הרבה זמן לחזור, לשקם את העיר הזאת עם כל הדברים היפים של האכלות והדגים, וכל הדברים המתאימים שיש שם. אני מאמין שזה יחזור מאוד בקרוב, אבל כן אני קורא פה גם, אתה ככה אדם מאוד חד וכל זה, מדינת ישראל התעשת כמה שיותר מהר ומתעשתים. אני יכול להגיד לכם שמתעשתים בכל הפרויקטים שרוצים לעשות בשביל גם המגזר החרדי וגם המגזר הכללי. באמת להתעשת ולעשות, עדיין יש המון ביקושים, המון ביקושים. אני יכול להגיד לך פה, אני מקבל מאות מאות ביקושים של סלי מזון, ועדיין צריכים לרדוג שאתה אומר לי את זה, לא יישאר רעב. שאתה אומר לי את זה, אני מאוד מוטרד. זה אומר שהמדינה לא עושה את העבודה שלה. אם אתה מקבל כאלה מאוד ביקושים, יש לנו פה בעיה. קודם כל יש בעיה, וכולם יודעים שיש בעיה. הנקודה היא שלוקח זמן תהליך, אני יכול להגיד לך שפיקוד העורף השתלט מאוד מאוד חזק על הנושא הזה, הם סיפקו עשרות אלפי מוצרי מזון, ועדיין חסר עוד הרבה. תן את הכתובת, איך פונים אליכם, אלי? תן בבקשה. אלינו פונים 1221. אמרת את זה בהתחלה, שוב, 1221, רק בטלפון. רק בטלפון, מגיעים לכל אחד. שאלת מקודם איזה מסיבות נותנים, יש לנו צוותים מיוחדים שנותן הפגת בדידות וגם חוסן דרך הטלפון. יש לנו מתנדבים שעושים הכל, קניית תרופות, קניית מזון, תיקונים בבית לאנשים שצריכים את זה. אפילו היה לנו בקשה, כמה וכמה בקשות, שהכלב כבר נמצא הרבה זמן ולתת עם הכלב או להוריד שקית השפע. איפה אתה עושה את החג? איפה אתה גר? בבית, במשפחתי הגרעינית. ואני, שוב, אני אומר, בלי תחמונים. כל אחד אחד, אף אחד שלא יתחמן, כולם לעשות בבית, זה הזמן לעשות בבית, ואני אתן עוד... איפה אתה גר, אלי? בירושלים, בשכונת רמות. אוקיי. עוד משהו קטן, יש אנשים מבוגרים בבית, שנמצאים לבד לפעמים, והם ממש עצובים מאוד, כי אצלהם בסדר תמיד עם הילדים. השכן בבית ממול, השכן בבית ממול, תפתח את הדלת שלך, והוא יפתח את הדלת שלו, והוא יהיה איתכם בסדר, ביחד, בסדר, הוא בבית שלו, אתם בבית שלכם, הוא ישמע אתכם, וזה דבר מדהים. אלי פולק, יישר כוח על כל העשייה שלכם, תמשיכו לעזור לעם ישראל, כל הכבוד. אנחנו תכף נשוב.
ערב טוב למשה פייגלין. שלום שמעון, מה שלומך? האמת, ידענו ידים ימים יותר טובים, לא? כן, אבל אתה יודע, צריך לחומרים להפיק את הדבש מהעוקד. אז בואו ננסה ביחד, אנחנו לפני ליל הסדר הזה, שאנחנו אולי חוגגים את הליל הסדר הכי מקורי שיש, כל משפחה תהיה ספונה בביתה, ותחכה שהמגפה תעבור. מה, איזה דבש אתה מוציא מהסיטואציה המיוחדת הזאת? אני מרגיש שמחכה לנו פה דבש גדול. תראה, אתה, תגיד לי, שמעון, העלית על הדעת סיטואציה כזו שבה מדינת ישראל שולחת מטוס, לטוס 17 שעות כדי להביא ישראלים מאוסטרליה? לא, זה באמת, לא. אז תשמע, אני חש שכמו שאת אוסטרליה, מסרת נפשם של צעירי ישראל לצערנו, כמו שאוסטרליה הפכה להיות בעצם מקום שצריך לברוח ממנו חזרה לארץ, השלב הבא יהיה יהודי ניו יורק ופריז ולונדון. כלומר, אתה אומר, קודם כל, זה יגרום לכך לכינוסי עם ישראל, כינוס כל עם ישראל בארץ ישראל. זה יגביר את העניין. תשמע, בשנות ה-50 הם ברחו מהפרעות במדינות ערב. בשנות ה-70 וה-90 הם ברחו מהקומוניזם במזרח אירופה וברוסיה. ועכשיו הם יברחו, לצערנו, רק ככה, כל גלי העלייה הגדולים באים בצורה הזו. יברחו מהקורונה במערב, באמריקה ובאירופה ובאיטליה. אבל בתוך מדינת ישראל, איך אתה רואה את מה שקורה? מישהו כתב יפה שרצו שבני ברק תתגייס לצהל, בסוף צהל בא והתגייס בבני ברק. איך אתה רואה את המתח הזה, את היחסים בין הקבוצות השונות שמרכיבות את הפסיפס הישראלי? תראה, אני לא רוצה, איך אומרים, לייצר מתחים בין חלקי האוכלוסייה. אני חושב שכל זרם מקבל פה שיעור. כל זרם בחברה הישראלית מקבל פה שיעור. אני חושב שאפשר לומר שהחילוניות והתאיסטיות, כן, מקבלת שיעור במוגבלותו של המדע, ביכולתו של האדם באמת להנדס לעצמו את המציאות, כאילו שהוא עצמו האל. מנגד אנחנו רואים שהאוכלוסייה החרדית מגלה שהרבנים לא תמיד צודקים, וחשבון נפש חייב יהיה להיות פה באיזשהו שלב. אתה יודע מה, אז אני רוצה לשאול אותך, היה ויכוח גדול, הוויכוח ההלכתי הכי גדול שיצא כתוצאה מהקורונה עד כה זה סיפור הזום. ואתה יודע, משה, אנחנו לא דיברנו על זה אף פעם, אבל אני רוצה להגיד לך, תגיד לי מה דעתך על זה. בעיניי, יכול להיות שביהדות אשכנז הייתה החמרה יותר גדולה במצוות, כי הערבוב, ההתבוללות בגויים, הייתה הרבה יותר גדולה מאשר במזרח. כמו כן, באשכנז הייתה את ההשכלה והייתה את החסידות שהמתנגדים התנגדו לה ואת השבתאות. אז הם נדבקו להלכה והיו מאוד מקפידים במצוות. אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה מתנגד. מצד שני, במזרח הם היו יותר מתונים. ולכן מהם יוצאת הקריאה, לא משנה בצורה כזו או אחרת על הזום. איפה אתה בעניין הזה מול החזרה שלנו לפה, לארץ ישראל? האם כחלק מהגאולה אנחנו יכולים טיפה להתפשר או להפשיר מבחינת המצוות שהקפדנו עליהם עד הסוף בחומרה שלהם בחוץ לארץ ולעשות את תורת ארץ ישראל של הרב קוק? אתה מבין את השאלה? אני מבין בהחלט. אני הרבה יותר מזרחי מאשכנזי בעניין הזה. גם אני. גם אני. ואני אומר לך, מעבר לתיאור שהסברת את הנושא של ההקצנה והקצנה שכנגד, כלומר, ההשכלה והתגובות לה וכו', כל מה שאמרת זה נכון ומדויק, אבל יש פה עניין נוסף, אולי אפילו קצת יותר יסודי. במזרח, במדינות ערב, אין דבר כזה דת. הדת והתרבות חד הם, אוקיי? כן. אין דבר כזה ערבי חילוני. זה לא קיים, כן? הוא נמצא על הרצף שם, כן? וכך, במובן הזה, היהדות המזרח שימרה יותר את החיבור האותנטי. אני כמובן לא פוסק ולא אני נזהר בלשוני. זה ברור שמי שהחליט בסופו של דבר להסתור את הזום הזה בליל הסדר, לא עשה את זה כי זה אסור הלכתית, אלא כי הדבר היה פותח פתח. ברור. אתה יודע, כל אחד לעשות דין לעצמו וכו'. במאמר מוסגר, אני רוצה לומר שאני באופן אישי, הדבר האחרון שאני רוצה שיקרה,
זה שיתחילו להתיר פתיחת מסכים בשבת. אין דבר יותר טוב מזה שבשבת אנחנו לא פותחים את המסכים. ברור, זה ברור. אבל העיקרון של היהדות המכילה, שלא רצה אל ההחמרות, הוא בוודאי נכון. משה פייגלין, יישר כוח גדול, תודה רבה, ושיהיה חג שמח וכשר. חג שמח וכשר, להתראות. להתראות. נמצא איתנו באולפן. עמיחי? עמיחי. כמו שאבא שלי זיכרונו אומר, עמיחי. לגמרי. אוי, אתה צריך להיות מתוק אמיתי. עמיחי אבן ישראל, כן? הבן של רב שטיינזלץ. נכון. קודם כל, שלמה של אביך? בסך הכל, בסדר גמור. בסדר גמור. גם אתה ומשה פייגלין באים ממשפחות של חב"ד. נכון. אני יכול להגיד שגם סבא שלי, אבא של אבא שלי, שהיה מתנגד, אבא שלו היה חבדניק. מה אתה אומר על השיחה שניהלנו פה? אני יכול להסכים בעיקר עם הראייה של הטוב בתוך המציאות הזו. כלומר, גם אם אני לא התחברתי לכל מילה שאמר משה... אני חדד לך את זה, בסדר? אני רוצה לשמוע אותך כחבדניק, תשמע. מכיוון שאני גדלתי בבית שהוא נקרא, פתח בפניי צוערים גדולים, אמא שלי היא טוניסאית, וראיתי את הסגנון המזרחי, כמו שזה בא לידי ביטוי אצלה. ומצד שני, אבא שלי אשכנזי שהיה מתנגד והקפיד וכו' וכו', זכרונו לברכה. וניסיתי להבין את הפערים, מאיפה זה בא. ואמרתי את זה עכשיו למשה פייגלין, ואני אומר גם לך, האם יכול להיות שיהדות אשכנז הקפידה והחמירה יותר, בגלל הסיטואציה המורכבת והמיוחדת שהייתה בה, בעוד יהדות המזרח הייתה במציאות אחרת, שלא חששה מהתערבבות והתבוללות, והיא הרשתה לעצמה להיות יותר מתונה וגם לקבל את הקהל שלה. גם אלה שלא הקפידו, היו יותר במתינות כלפיהם. האם אתה מקבל את החלוקה הזאת? אגב, אותה יהדות שהחמירה נזרה גם ממך, כי כשהגיעה החסידות, הבעל שם טוב, אנחנו יודעים איך הגאון מווילנה והמתנגדים הגיבו, גם לחסידות. התנועת המתנגדים הרגישו מאוד מאוימים מזה. האם זה לא גרם להחמרה בעצם, שהיום בארץ ישראל, הרב קוק דיבר על תורת ארץ ישראל, אפשר לראות את הדברים בצורה אחרת? זו השאלה שלי. אני חושב שהחלוקה העקרונית שאתה מציג, הרעיון הזה של חלוקה בין אשכנז וספרד, והאופן שבו התרבויות מסביב הציגו את עצמן, ובמילא הניסיונות שהיהודים עמדו בהם, הן באמת שונות, ואין ספק שזה השפיע על היחס ועל האופן שבו אנשים התנהלו, גם בפסיקה ההלכתית. אני הייתי קצת נזהר מלומר שזו הסיבה היחידה לאדיקות דתית אולי אצל האשכנזים, אבל אני לא חושב שאני לא חושב שהמזרחים לא אדוקים, יש להם אמונה תמה, אני יודע, הקפדה על הקלה כחמורה וגדרי גדרים והחשש מלהתיר. ואנחנו מכירים את הרב עובדיה יוסף וכולי וכולי. אתה כנראה לא פגשת כמה סבתות מרוקאיות לקראת הפסח שמקפידות על קטניות ושרויה וכל כך הרבה דברים שיש גם אצל יהדות המזרח. תגיד לי, הקטע הזה של קטניות, בינינו. בינינו, נו באמת. תראה, ליל הסדר, כפי שאני למדתי, תוכל שלמדתי בישיבה איפה שהייתי, אלא, אתה יודע, שכל עם ישראל עולה לירושלים, ומתקבצים חבורות חבורות, ומקריבים קורבן פסח, או בשפתנו העממית עושים על האש. מה נשאר מהחג הזה המקורי והנפלא הזה לחג שאני אומר לך שמספרים לי אנשים שהם רעבים? אסור להם לאכול את רוב הדברים. איך הגענו למצב הזה? טוב, אז שני דברים. דבר ראשון, כחבדניק... סליחה שאני שואל את השאלות. כחבדניק, שבאמת חבדניקים לא אוכלים כלום בפסח... מה, זה צום? אני יכול להגיד לך שאני שבע לחלוטין. האוכל של פסח הוא אוכל נפלא ומעולה, ואנחנו לא אוכלים רק תפוחי אדמה, אלא אוכלים מגוון כן, יפה ומקובל. כן, גם תפוחי אדמה אפויים. גם תפוחי אדמה צלויים. יש אוכל... גם תפוחי אדמה מטוגנים. או, גם את הפלחים שהפסידו. גם את הבדיוק. יש אוכל ויש הרבה, אז אני לגמרי לא מתחבר לעניין של הרעב. אבל אם העלית את הנושא הזה של קורבן הפסח, אני חושב שדווקא השנה הזאת, בסיטואציה המאוד מאוד מיוחדת שנקלענו אליה, של ערב פסח, בתוך הקורונה, עם הבידוד הזה שנכפה עלינו איש וביתו, הוא דווקא מאוד מתחבר לקורבן הפסח. כי אתה יודע, בחג שכולו לאומיות, והחג שבו עם ישראל הפך לעם, היינו מצפים שקורבן הפסח יחגג בצורה הרבה יותר המונית, במובן הזה ש... אנחנו ניקח איזושהי הזדמנות כזאת של כל עם ישראל מתכנס, עולה לרגל, וכולם ביחד עושים איזושהי סעודה גדולה, משהו גדול שכולם נוטלים בו חלק יחד. זה לא יחד, היה בעלייה לרגל לירושלים? וזה לא מה שקרה בחג הפסח, באופן מפתיע. ושוב, בחג שחוגג את היותנו לעם, אנחנו מביאים, כולם עולים לליל הסדר, עולים ומקריבים את קורבן הפסח בירושלים, ואז מה קורה?
כל אחד חוזר לביתו. את קורבן הפסח לא אוכלים ביחד. את קורבן הפסח אוכלים איש איש ומשפחתו. והרבי מלובביץ' העיר על זה שאנחנו רואים כאן מסר נורא חשוב לחג הפסח, ואני חושב שהמסר הזה מתחדד ומתעצם בשנה הזו. הדרך לגאולה של הכלל, הדרך לאחדות של כל עם ישראל, מתחילה בבית. מתחילה אצלך, בבית שלך, עם המשפחה שלך, את קורבן פסח חוגגים איש וביתו דווקא. והשנה יש נכון, לנו את ההזדמנות... נכון, אבל גאולה ביהדות, הגאולה ביהדות היא ציבורית. בניגוד לדתות אחרות שמדברים על גאולה פרטית, וזו גאולה שאתה עולה למעלה, בין אם במזרח ובין אם בנצרות, ביהדות, הגאולה חייבת להיות במרחב הציבורית, היא לא אישית. אתה לא ניגע לבד. אתה לא תיגע לבד. נכון. אנחנו ניגעל כעם. לכן כולם צריכים לשמור את השבת ביחד. הגאולה היא עם ערבות הדדית, עם הגאולה חיות. היא כעם, כעם, אבל הדרך לגאולה כעם עוברת בבית הפרטית. שלך ובבית שלי, בהתמקדות, במשפחה, בזוגיות, בילדים שלך, ולא בכל החמולה הגדולה, משם, מהצעדים הקטנים האלה, מהמקומות הפרטיים והאישיים שלנו, מגיעה הגאולה הכללית לעם ישראל. תן לנו אולי איזה דבר תורה טוב שאתה תגיד בליל הסדר. אתה יודע, חג הפסח זה חג החירות. ובאמת, אנשים תוהים איפה אנחנו ואיפה חירות בסיטואציה הזאת של השנה. אסור ללכת לכאן, אסור לנסוע, מחר כבר מוטל עלינו עוצר ולא רק סגר. איפה החירות כאן? ובאמת זה מביא אותנו למחשבה על מהי באמת חירות. וחירות, בסופו של דבר, היא מושג יחסי. חירות, בעצם, אם אנחנו, יש מושג שהרבי הזכיר במכתבים שלו, אם ניקח את הבעל חיים וניקח פרח, כן? וננסה להשוות את החירות שלהם. אם תיתן לבעל חיים את כל מה שאתה נותן לפרח, תיתן לו מים ואור ואוכל ומזון ואדמה דשנה, אבל תכריח אותו להישאר במקום, זו לא חירות. מה שחירות בשביל פרח זה לא חירות בשביל חתול. וכך גם אצל יהודי ואצל אדם בכלל. החירות של אדם היא מה שמגדיר אותו כאדם. אם אנחנו יכולים להביא את עצמנו לידי ביטוי ולממש את עצמנו, אנחנו חופשיים לגמרי. אנחנו יכולים להיות סגורים בבית, עצורים בבית, ולגמרי חופשיים, כי אנחנו חוגגים, כי אנחנו מקדשים את היום, כי אנחנו עם המשפחה שלנו, כי אנחנו חוגגים את כל הערכים האלה, זו החירות שלנו. הרב עמיחי אבן ישראל, עורך ראשי במרכז שטיינזלץ, תודה רבה לך. ולפני שאני אפרד בתוכנית האחרונה שלנו, בלה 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 בלה, אני רוצה לספר לכם דבר על אדמור מוויז'ניץ, ותודה רבה כמובן לדודו אלצמן, ששאל למה שורפים את הנר שבודקים איתו את החמץ, שורפים גם אותו. הוא אומר דבר מאוד יפה, כל הייעוד של הנר הזה הוא לבדוק חמץ, הוא למצוא משהו רע. כל הייעוד שלו, אנחנו שורפים אותו, אנחנו לא רוצים רק דבר שמחפש רק את הרע, אנחנו רוצים לראות גם את הטוב. ואני אומר לכם כל הזמן, אני אומר לכם שני דברים צופים יקרים. קודם כל, תנשמו עמוק, תרתי משמע, כי זה ייקח עוד הרבה זמן, בצורות כאלה ואחרות. ודבר שני, תחשבו טוב, אנחנו מגלים הרבה דברים ברבדים הנפשיים שלנו נקרא לזה, אני מאמין שגם יהיה טוב. מיד אחרינו המשדר המרכזי עם ליטל שמש, בדיקת חמץ תהיה פה בשידור ישר, אבל לפני כן, עמותת יד לילד המיוחד, מנהלת בימים אלה מבצע גדול לחלוקת טאבלטים לילדים עם צרכים מיוחדים. העמותה פועלת מכפר חב"ד, כפר חב"ד כרגיל, יורם כהן הצטרף למתנדבים שלה, וגילה רוח ישראלית מעוררת השראה. מיד הכתבה, אנחנו, לא אנחנו, אחרים, ביום ראשון יהיה כאן באותו שעה, ושיהיה לכם חג שמח וכשר להתראות.